אחד דולר אמריקאי שווה 3.65 שח. זה אוקיי, הגדרה של שער חליפין. כמה שווה מטבע חוץ אם אני קונה אותו במטבע מקומי? כמה שווה 1 אירו? אירופאי שווה 4.10 שח. אוקיי? אז זה הגדרה של שער חליפין נומינלי. מטבע מול מטבע. עכשיו, כשאני צריך לקנות יותר, אני צריך לשים יותר שקלים כדי לקנות מטבע, אז מה אני אומר? מה קרה למטבע המקומי? כאשר מחירו של מטבע זר מתייקר במונחים של מטבע מקומי, לדוגמה מ-1 דולר ל-3.65 ל-1 דולר ל-4 שקלים. אז מה קרה למטבע המקומי? המטבע המקומי פוחת, זה נקרא פיחות של המטבע המקומי. אז זה מצב שבו יש פיחות של המטבע המקומי, פיחות של המטבע המקומי. או איך אומרים לזה? שהמטבע המקומי נחלש, פוש למטבע חוץ יעלה, מחירו יתייקר. עכשיו, למה זה יכול להיות? בכל מיני סיבות שהן יכולות להיות סיבות פוליטיות, גיאופוליטיות, ביטחוניות, כלכליות, אבל שבסופן זה משפיע על שוק מטבע החוץ. אוקיי? אז זה נקרא פיחות של המטבע המקומי. כאשר מחירו של מטבע חוץ מוזל במונחים של מטבע מקומי, כלומר 1 דולר שווה 3 שקלים לעומת הדוגמה הקודמת, אז מה אנחנו אומרים? שמחל במטבע מקומי איסוף. נכון. איסוף. איסוף, יפה מאוד. אז במטבע המקומי חל איסוף ביחס לדולר. המשמעות? איסוף? איסוף, זה המילה, איסוף. בצריך פחות שקלים כדי לקנות דולר. יש כאלה שאומרים איסוף. זה כמו פיחות? נכון, ההפך מפיחות, ויש תיסוף אולי. רגע, פיחות ואיסוף זה הפכים? נכון. כן, בכלל פיחות במטבע השני, נכון להגיד? נכון, איסוף ופיחות זה הפכים. אוקיי? עכשיו, צריך פחות שקלים כדי לקנות דולר. וגם פה, בדרך כלל, מה יגרום לכך שמחירו של הדולר ירד? אז בגדול, מרמת המיקרו, כשהביקוש למטבע מקומי ביחס למטבע חוץ גדל, או כשהיצע מטבע חוץ גדל, יש עודף היצע, המחיר שלו יורד. אז בגדול, עודף היצע למטח יוריד את מחירו ויגרום לאיסוף. עכשיו, יש כל מיני גורמים כלכליים
שמשפיעים על איסוף ופיחות, אנחנו נדבר עליהם בכל מיני הקשרים שקשורים למודל שלנו של שוק, של מטבע חוץ, של השוק הפתוח, אוקיי? עכשיו, שימו לב, כשאומרים מחירו של מטבע במונחים של מטבע אחר, זה מחיר נומינלי, זה שער חליפין נומינלי, אוקיי? שער חליפין נומינלי זה להסתכל על על המחיר ביחס למחיר, ביחס למחיר של השער בתקופה מסוימת. למשל, אם בתחילת שנת 23 שער הדולר היה 3.67 ובדצמבר 23 שער הדולר היה 3.82, אז אנחנו אומרים שחל פיחות נומינלי, אוקיי? חל פיחות נומינלי של המטבע המקומי. ואיך יכול להיות פיחות ריאלי? או, יפה מאוד, שאתה מסתכל גם על רמות המחירים. אז תכף אני אתן את ההגדרה. רגע, מיכל, אתה יכול, אני קצת מתבלבלת בהגדרות. אתה יכול לחזור על זה עוד פעם? כן, יש לנו, יש לנו איסוף ופיחות. זה ברור? כן, איסוף זה שזה מתייקר? איסוף שאני צריך פחות שקלים כדי לקנות דולר. אם מחירו של הדולר היום 3.65 שקלים לדולר, ועכשיו בעקבות האיסוף אני צריך רק 3 שקלים כדי לקנות דולר, כלומר אני צריך פחות שקלים, אז אני אומר שחל איסוף של המטבע המקומי. ואז המטבע המקומי יותר חזק. נכון מאוד. כאשר יש איסוף, המטבע המקומי מתחזק, ומה קורה למטבע חוץ? נחלש. והייצוא והיבוא, זה גם משפיע. זה כן, תכף נראה בהרחבה על הדברים האלה. בינתיים נצטמצם להגדרות. אז רגע, איסוף ואיך קוראים מה השני? פיחות ואיסוף. רשמתי את זה, כן? יש לך פיחות ויש לך איסוף. עכשיו, שימו לב, כשאני מסתכל על המטבע בתחילת תקופה, סוף תקופה, כמו עכשיו, וחל שינוי במטבע, אז אני אומר שחל בדוגמה הזו פיחות נומינלי. כשמסתכלים על הערך של המטבע מתקופה לתקופה, זה פיחות או תיסוף נומינלי. אוקיי, למה? כי אני לא מסתכל על רמות המחירים. אז בדוגמה הזו, מהו הפיחות הנומינלי? הפיחות הנומינלי זה 3.82 לחלק ל-3.67 יוצא 4.08. זאת אומרת שחל פיחות נומינלי של המטבע המקומי של 4.8%. עכשיו, מה קורה? מה זה פיחות ריאלי? בהגדרה, פיחות ריאלי או שער חליפין ריאלי, בוא נגדיר אותו, שער, מסמנים אותו ב-E קטן, E גדול, מסמנים בשער חליפין נומינלי, ו-E קטן, מסמנים שער חליפין ריאלי. ומה שווה שער חליפין ריאלי? שער חליפין ריאלי שווה לשער חליפין נומינלי כפול שיעור שינוי של רמת המחירים בחול. של האינפלציה? כן. אוקיי, של חול מחולק בשינוי של שער חליפין מקומי, של שינוי של שער
שינוי של רמת המחירים המקומית, אבל לזה נוסיף אחד ולזה גם נוסיף אחד. אחד ועוד שיעור השינוי של רמת המחירים בחול כפול שער חליפי נומינלי חלקי אחד ועוד שינוי של שער רמת המחירים בחול, או E כפול פי כוכב לחלק לפי מקומי שווה ל-E. מה זה פי מקומי? זה מדד המחירים המקומי, ופי כוכב זה מדד המחירים של חו"ל. אוקיי, שימו לב, אחד ועוד שיעור השינוי. אז ככה, אני אתן דוגמה. מה רשום בנוסחה למעלה? שער חליפין נומינלי כפול אחד ועוד שיעור ככה. בשנת 23, 12-23, שער הדולר היה 3.6 ש"ח, וב-12-23 היה 3.85. שיעור האינפלציה בישראל היה 3.8%, בארצות הברית שיעור האינפלציה בארצות הברית היה 7.5%. אז מהו שער חליפי נומינלי? בכמה השתנה שער חליפין נומינלי? 3.85 פחות 3.6. נכון, ובכמה השתנה שער חליפין ריאלי? 3.85 כפול 7.5 חלקי 3.6 כפול... לא, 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 לא. ממש לא. אז ככה, שער חליפין נומינלי, שער חליפי נומינלי, תעשה עוד ניסיון, מה אמרנו? השינוי של שער חליפי נומינלי, שינוי נסמן אותו בגובה, שווה ל-3.85 לחלק 3.6 פחות 1 כפול 100. אז זה שינוי של שער חליפי נומינלי. כמה זה יוצא? 0.... זה יוצא 3.85 לחלק 3.6 פחות 1 כפול 100, 6.94%.